גבר מבוגר, נגיד לוקח מישהי צעירה נניח. הוא אוהב אותה עם תנאים או בלי תנאים? לא נכון. לא אכפת לו ההשכלה שלה. לא אכפת לו המקצוע שלה. לא אכפת לו, רגע, אני רוצה להמשיך. לא אכפת לו זה, לא אכפת לו, רגע, למה? לא אכפת לו זה, לא אכפת לו זה, לא אכפת לו זה, לא אכפת לו זה. כי יש תנאי אחר שהיא ממלא את הצור. נכון, השאלה, כל אחד יש לו הצבת תנאים. השאלה, איזה תנאים? אחד אומר, הכי חשוב לי שתראי טוב. ובגלל, אם את נראית טוב, אני אוהב אותך בלי תנאים. מה שאת רוצה? אני רוצה לבזבז, רוצה זה, אבל את נראית טוב. יש תנאים, בהם תנאים. לא, לא, זה עסקת חבילה. מה? לא, לא, ברור. אתה אומר, אתה יכול להגיד למישהי, אני אוהב אותך בגלל שאת נראית, בלי תנאים. מעבר לזה אין תנאים. מעבר לזה תהיה קוקו מצידי. קוקו, תקללי את הילדים, תריב עם ההורים שלך, תהיה זה. ויכול להיות מישהו אחר שיגיד, לא, אני אוהב אותך בלי תנאים, כי את דואגת לילדים. מה שתרצי תעשי, בלי תנאים. למה? כי את אוהבת את הילדים. כי את אימא טובה. כי את אימא טובה. נכון, אני אוהב אותך בלי תנאים, כי את אימא טובה. כן, אתה חייב... אז אתה כאילו אומר, זה לא אכפת לי, כי זה אכפת לי. אני צריך תנאים כדי לבטל תנאים אחרי. כי אחרת לא היית איתה. וזה התנאי שממלא את הכל. נכון, אני אומרת, אני אוהבת אותו בלי תנאים. למה? כי משהו מסוים הוא נותן לי. כי הוא נותן לי תחושת אבא. יש סיפור במשהו. מה? הוא מספק את מה שצריך. כן, אבל מה שבאתי להגיד שבזוגיות חייב להיות תנאי כלשהו. עכשיו אני אספר לכם משהו מעניין, שיש, שבאידיאל, מה האידיאל? האידיאל הוא שאתה תאהב את הכל בלי תנאים, נגיד שיש לך בת זוג, שאתה תמיד אוהב אותה. זה עובד ככה. או שאתה אוהב אותה, בוא נלך קודם כל על החיובי. או שאתה אוהב את הכל, ואז אתה אוהב גם אותה, או שאתה אוהב רק אותה, ולא את הכל, אבל אתה תמיד אוהב אותה. כאילו, אם אתה לא אוהב אותה, זה רק בגלל שאתה אוהב את הכל. ואם אתה אוהב את הכל, כן, אבל אז אתה לא באמת לא אוהב אותה. אתה כאילו, כשאתה לא אוהב אותה, זה רק לטובת זה שאתה אוהב אותה כמו את כל השאר. שדרך אגב, זה אהבה עוד יותר גדולה. כי אם אתה אוהב, נגיד מישהי, בלי שום תנאי, בעצם אהבת את הכל. זאת אומרת, אם אתה אומר, אני אוהב, אתה בלי שום תנאי, בעצם אהבת את הכל. זה מפגע אדם. נכון, אבל אז מה, תקשיב, השאלה בעוצמה, כי אם זה בעוצמה מוחלטת, אז גם אתה אוהב את השנאה, אז כבר אין דבר כזה אהבה. בסדר, בסדר. רגע, טוב, אני שואל שאלה. אבל אף על פי כן, לפעמים, מדי פעם, יש צמצום, תקשיבו, כל מה שאנחנו מדברים על זוגיות זה נכון לגבי המציאות. גם במציאות, לפעמים אתה הולך לנפרדות כדי לדעת שיש לך אחדות. לפעמים אתה שוכח שהכל אחד כדי להתלהב מזה שאתה באחד. אז גם בזוגיות לפעמים אתה רב, כדי, לא דווקא רב מתוך שנאה, אתה כאילו מתרחק טיפה כדי לחוות כמה אתה אוהב. משחק כזה. זה לצורך שם? כן. לא הבנתי את הפוינט, לא זה מסביר את התשובה, אבל הכאב. התשובה היא פשוטה. אם באמת היית אוהב אותה בלי תנאים, שום תנאים, אז גם לא היה אכפת לך שהיא בוגדת בך, אבל גם לא היית איתה. מתברר שהכאב בא מתוך תנאי. אם היית אוהב מישהי בלי שום תנאים, גם לא היה אכפת לך אם היא זורקת עליך אבנים, אבל גם לא היית איתה בכלל. למה אתה צריך להיות איתה? למה בן אדם שאוהב מישהי בלי תנאים, הוא לא יהיה בזוגיות? למה? למה אם אתה אוהב מישהי בלי תנאים, אתה לא תהיה בזוגיות בכלל? כי אם אתה אוהב בלי תנאים, אז אתה בעצם, אין לך שיפוטיות של טוב ורע, אבל אם אין שיפוטיות של טוב ורע, אז למה שתהיה בזוגיות? למה שאתה בכלל צריך להיות איתה? אז אם אני אוהב את עצמי באמת, כאילו באמת, אין לי שיפוטיות של טוב ורע של בחוץ, אז למה? אז אני לא צריך כלום. רגע, נכון, אבל בן אדם שאוהב מישהי בלי תנאים, בכלל הוא לא יהיה איתה, אבל כשהוא אוהב מישהי בלי תנאים, לא רק שהוא לא יהיה איתה, הוא גם לא יאכל, הוא גם לא ישתה, הוא גם לא ידבר, הוא גם לא יזוז, הוא גם לא ינשום, הוא לא יעשה כלום. כי אם אתה על הסטטוס של האחד, אתה גם למה שתאכל, אם אתה אוהב את הכל בלי תנאים, למה לאכול? תישאר רעב. ואף על פי כן, אתה אוכל ושותה. כי יש לנו פרספקטיבות שונות. כי אחד הדברים הכי מצחיקים זה שאנשים תמיד שואלים אותי, אומרים לי, רגע, אז להיות עם זוגיות או בלי זוגיות? אז אני אומר לו, מה זה שונה זוגיות? תשאל אותי לאכול או לא לאכול. אז בסוף, צריך לאכול או לא לאכול? זו אותו שאלה. אם לא, אז לא לאכול, בטוח שצריך. אבל
אבל זוגיות, צריך או לא צריך? כן, אבל פה יש כאילו... אבל זה נכון גם לגבי לאכול, עכשיו התשובה היא פשוטה. אתה צריך להגיע למצב שמבחינתך למות ברעב זה טוב, ומתוך החוויה הזאת הלך לאכול. אתה צריך להגיע למצב שאתה מבחינתך אוהב את הכל באותו מידה, עד כדי כך שאתה אפילו לא יודע מה זה נקרא לאהוב מרוב שאתה אוהב, ומתוך זה, עכשיו אם אתה רוצה להיות בזוגיות תהיה, כמו שאתה אוכל, אתה יכול להגיד בא לי לאכול, להגיד לא בא לי לאכול. אתה לא יכול, זאת אומרת, להיות פה, בו זמנית להיות פה, פה, איפה שאתה... אני בא להסביר שזוגיות לא שונה מאוכל. בן אדם שמבחינתו חיים ומוות זה אותו דבר, הוא גם לא יאכל. אוכל, זה לא אמיתי, זה לא מושלם. אוכל, אני אוכל. רגע, שם, מה לא מושלם? זה לא מושלם, כי אהבה היא לא אהבת אמת. נכון, אין מושלם. אתה צודק, אתה צודק, אתה לא יכול לאהוב באהבת אמת אינסופית. נכון, אין אפשרות. נכון, כי אי אפשר, כי אם אתה תהיה מולה על האינסוף, אז אתה כבר לא מולה, אתה מול המהות שלה, אז מול המהות שלה זה בלי תנאים וזה כבר לא היא. אז אם אתה מושג אהבה פלטונית, אין דבר כזה. אין, כן, יש טיפה צמצום. למה אין דבר כזה? רגע, יש צמצום. אני אוהב את הכל באותו מידה, אבל אני הולך לאכול. אז אתה יכול לאהוב את הכל באותו מידה ולאהוב מישהי. אני לא סותר. אבל אני אוכל את זה מתוך צורך. לא, מתוך רצון. למה? אם אני יודע שאני לא אוכל, אני אמות. אז מה? אבל אני אוכל כן את הגוף שלי, אני צריך את הכלי הזה. אז אבל אתה יכול לבחור, ואם, היית, ואם, זה היה, ואם לא היית רוצה לאכול, יש אנשים שאומרים אני מוכן למות ולא לאכול את זה, נכון? טוב, למות בעד את זה. נכון? נכון? אם עכשיו, אין, לא, האם יכול להיות מצב שלא יהיה לך מה לאכול, ואת, לא, שאתה תהיה רעב מאוד, שאתה עומד למות ויביאו לך אוכל, שאתה תגיד לא מסוגל לאכול את זה. תוסיף לדוגמה לגבי. לא, אפילו הוא. כן, יביאו לי עכשיו... משהו שהוא מגעיל, אתה אומר לא יכול לאכול את זה, גם אתה תמות ולא תאכל את זה. כן, אני יכול לעטלף, כן. אני אמות ולא אוכל את זה, כן. אתה, אני לקחה אותו למסעדה של עטלף. אני אלקק את העטלף במצב שם, זה... אתה לא יודע, מה אתה יודע? אולי. אתה לא יודע. תתפלא. כל בני... בן אדם בעולם שמת מרעב. כל בן אדם בעולם שמת. כל בן אדם בעולם שמת מרעב. זה רק בגלל שהיה משהו שהוא לא רצה לאכול. את מה הוא לא רצה לאכול? את עצמו, לדוגמה. בתנך יש בסיפור, איש בשר זרוע יאכל לו. שאנשים מרוב רעב, אכלו את הבשר של עצמם. זאת אומרת, לא, אני לא יכול. אבל אתה מוצא את עצמך, אז מה עדיף? מה עדיף? מה עדיף? מה עדיף? עדיף למות? עדיף למות או בלי יד? מה עדיף? אם אומרים לך או יד, תקשיב, אם עכשיו אומרים לך או שיורים בך או חותכים את היד, מה אתה אומר? זאת אומרת, תחתוך את היד, נכון? אז תחתוך את היד, אז תחתוך את היד, תאכל ותשאר בחיים. בסדר, אבל אני צריך לחתוך עוד יד, עוד יד, עוד יד. אבל מה עדיף? למות? תבוא לו, תוריד לי שתי עדיים ותשאיר אותי. תלוי, איזה מצב היה משאיר? באתי להגיד, לא ראיתי, רגע, באתי להגיד, באתי להגיד שכולם יש להם תלים. זאת אומרת שגם כשאתה... היו איזה סיטואציות שאנשים... לא, אני הגעתי. אנשים הגיעו, אבל אנשים אחרים הגיעו, זה משהו שני. כן, אני מטוב, זה ארוחת השני. משהו שלא כולם, אבל לא כולם. אבל גם הם לא היו אוכלים את הבשר של עצמם, בסדר? ואם כן, אתם לא היו אוכלים משהו אחר, לא משנה. ולא, יש, אפשר לפטר. מה שאני בעצם בא להגיד, שגם האכילה היא מתוך רצון. אם לא היית רוצה, לא היית אוכל, אין דבר כזה הייתי מוכרח לאכול. אז אתה בוחר לאכול. אתה בוחר לאכול. אוכל זה דבר דומה, בחורה זה לא דבר דומה, אני לא יכול להגיד לעצמי, עכשיו אני בוחר לצאת איתה, לאהוב אותה. מהצד שזה הכל אחד, אתה גם לא אמור לאכול, זה אתה מבין את זה? אני לא יכול. תקשיב, אם אתה עכשיו בחוויה שמבחינתך למות או לחיות זה אותו דבר, להיות רעב או שבע זה אותו דבר, למה שתוכל? אם אתה אוהב את הרעב, אם אתה בן אדם אנורקסי, אתה בן אדם מזוכיסטי, אתה אוהב את הרעב, למה שתוכל? אני לא יכול. נכון? אז זה מה שאני אומר, מהצד שזה אחד, אתה גם לא תאכל. נכון. אבל מהצד שאתה אוכל... בחרתי. אז אתה גם יכול להיות בזוגיות. יכול להתחתן ולהביא ילדים וכל הסיפור. מה? אם הוא כבר עצה נפרדות, זה לא משנה. כן, אז... אבל איך אתה חי כאילו? אתה חי ב... במועה. זה חלקיות כזאת. זה מתן לך... למה חלקיות? אולי שלמות, אולי יש לך גם וגם. למה אתה אומר חלקיות? זהו, שאלה על איזה מצב הזה כאילו תוכל להגיע... אני עכשיו רוצה לספר לכם עוד סיפור מעניין. עכשיו תקשיבו. זה להיות ולא להיות? דיברנו על זה קודם, כפי שהגעת דיברנו על זה. שאתה יכול להיות גם מבין פה. עכשיו אני רוצה לתת לכם עוד נקודת מבט. מי שרוצה לאהוב מישהי בלי תנאים,
הוא יכול, עכשיו אמרנו, בלי תנאים מוחלט אתה לא יכול. אתה יכול, אבל רק מישהי, אוקיי? אבל מי שרוצה להגיע למצב שאוהב מישהי בלי תנאים, סלש אוהב את מישהו, זה רק אם הוא קודם היה באחדות של המציאות. מה זאת אומרת? אם בן אדם, כי נגיד שאתה אומר, הרי מה התענוג הכי גדול בעולם? אהבה, נכון? אהבה, התענוג הכי גדול. עכשיו, אלא מה? שבן אדם לא באמת יודע לאהוב. הוא יודע לאהוב, הוא מנסה לאהוב, אבל לא בשלמות. כל אחד ואחד יודע לאהוב, אבל עד רמה מסוימת. בן אדם, מה אמרתי לכם קודם? מה זה נקרא טוב אמיתי? שאתה מכיל את הרע. גם באהבה בן אדם אוהב, אבל עד לימית מסוים. אבל אם היא בגדה בי, עד פה. אם היא זה, עד פה. עכשיו, מי שרוצה להגיע למצב שהוא יכול לאהוב מישהי, נגיד, בלי תנאים, אבל בוא נגיד בלי תנאים, עם התנאי המינימלי ההכרחי, בלי כמעט שום תנאים, זה אפשרי רק אם אתה יודע לאהוב את כל המציאות. מה הסברנו? הסברנו הרבה פעמים שהמהות והצורה הם אחד. אם אתה... כן, אבל המהות, לא. המהות זה הכלום, והצורה זה הצמצום, והם אחד. שכל מה שנכון על הצמצום, על המהות, תלביש אותו על הצורה. יש פרק בספר שמסביר על נושא של עבודת אלילים. שעבודת אלילים יש בזה שכל מאוד גדול, שכל מה שנכון לגבי אלוהים, נכון לגבי הכוס הזאת. אוקיי? אבל כדי שאתה תוכל לחוות את זה כאלוהים, אתה קודם צריך להבין מה זה אלוהים. אז קודם תבין מה זה אלוהים, אחר כך תבין שזה ואלוהים זה אחד, ואז כל מה שנכון לגבי אלוהים, נכון לגבי הכוס. עכשיו, אותו דבר באהבה. כשתדע מה זה לאהוב בלי תנאים את המציאות, עכשיו תוכל להגיד, ואת האהבה הזאת אני מלביש רק על זאת. הבנת? אבל לא הבנתי את זה, אז אני לא יודע את זה. ואני אעשה לכם את זה עוד יותר מעניין. אלוהים יכול לעשות הכל, נכון? זאת אומרת שהוא יכול לשים פה, המציאות יכולה לשים פה אין סוף דברים. על מה היא בוחרת? לשים פה כוס ולא משהו אחר. זאת אומרת שהיא מכל האפשרויות אומרת זה מה שאני רוצה. את זה. את זה. זאת אומרת שבן אדם שיודע לאהוב את המציאות בלי תנאים, אז בעצם כשהוא אוהב מישהי או אוהב משהו, אז הוא יכול להגיד אני אוהב את זה בלי תנאים, והוא יודע לאהוב את זה בלי תנאים, כי הוא יכול לקחת את האין סוף ולצמצם אותו לצורה. איזה צורה שהוא מוכר. איזה צורה שהוא מוכר. ואז לא משנה איפה הוא יהיה. לא, אבל אז צריך להיות טיפה סיבה למה פה ולא מקום אחר. אבל אף על פי כן, הוא יכול להגיד, אבל זה בלי תנאים. כי הוא יודע מה זה בלי תנאים. כי בן אדם שלא אוהב את עצמו בלי תנאים, אז איך הוא יאהב מישהו אחר בלי תנאים? אבל בן אדם שיודע מה זה לאהוב בלי תנאים את המציאות, אז הוא יודע לאהוב את עצמו בלי תנאים, ואז הוא גם יכול להגיד, ובלי תנאים אני אוהב אותה דווקא. כי זה הקטע של הצמצום, זה כמו האם אלוהים יכול לעשות אפן שהוא לא יכול להרים אותה? האם יכול להיות אין סוף שמצמצם את עצמו? כן, יכול להיות אהבה אין סופית בלי תנאים שהיא נמצאת רק שם. אבל איך יכול להיות?